המחזה הזה גם ותיקי תושבי צפת לא ציפו לראות. רב העיר, הרב שמואל אליהו, לצידו השייח אחמד אלדואן מאמן, הולכים ברחובות העיר כשהם נראים שקועים בשיחת רעים עמוקה. כשהסתובבתי איתו בחוצות צפת, אנשים פקחו עיניים לראות את הרב של צפת מסתובב עם שייח. הסיבה למפגש החריג הגיע דווקא מצידו של דוקטור עומר סלם, מומחה לאסלאם מאוניברסיטת קליפורניה. מטרתו הייתה לאפשר לשייח אלדואן, דמות ידועה בממלכה הירדנית, לשוחח עם הרב אליהו על זכותם הדתית לדבריו של היהודים על ארץ ישראל. זאת על אף החשש שהתבטאויות כאלו עלולות לעורר תגובות קשות. In some Muslim circles they are saying that Islam or the Quran came to abrogate the Torah and the Bible and all. To cancel. That is not true. כשהגיע אחמד אלדואן, הוא שייח בעמאן, והוא פשוט חזר לדברים האלה בפנינו, שהקוראן שמאמינים בו תומך בזכותנו על ארץ ישראל. وانا على استعداد تام لاناظر واناقش كبار علماء الامه من العلماء المحمديين بذلك اثبت ذلك لكبار العلماء. Sheikh is saying that the destination for prayer for the Muslim people is to Mecca, and the destination of prayer for the Jewish people is to Jerusalem, and this is eternal writing in the Quran. It's written that way in the Quran, and God called this land holy land, not Palestine. So in the Quran there is no name Palestine for this land. So he's saying that the Muslims or the Arabs should not be fighting the Jews over this land. They should let the Jews live in peace with them in this land and not fight it. כשנכנסתי איתו לבית המדרש לישיבת ההסדר בצפת, אז התלמידים פתחו עיניים עוד יותר גדולות, וכשהוא נתן להם שם שיעור, אז זה בכלל היה מחזה מאוד מיוחד, מאוד מיוחד. אני חושב שבכוונת מכוון הוא הגיע אליי, מכיוון שהוא בא לומר, הדברים שלך הם לא נגד, הם לא שקר. באמת מגיע לעם ישראל, לארץ ישראל. זאת הבטחת אלוקים, והוא לא רוצה ללכת נגד אלוקים. הוכחה על דבריו, הוא גם הראה לנו בתוך הקוראן שהוא נושא בכיסו, הוא הראה לנו את הדברים כתובים שחור על גבי לבן. לא רק מקום אחד, בכמה מקומות שזה חד משמעי. והוא טוען שפשוט אנשים אחרים מסלפים את הקוראן. People who write the explanation for what the Quran means, they have different opinions. But it's only one Quran, but they interject their own היה נראה לי שהוא בקיא בקוראן, כאילו זה אשר יושב בבתיך. לפי מה שהוא אומר, השייח, האמונה שלהם היא משלימה לאמונה שלנו. ואני שאלתי אותו, תגיד לי, מה לפי דעתך עכשיו השם איתנו או נגדנו? הוא חשב, ואמר לי, איתכם, בשנים האחרונות הוא יותר מדי איתכם. החיבור הזה זה חיבור שבעיניי היה הפתעה גדולה. מאוד התרגשתי. אתה פשוט רואה את הדברים, את דבר השם מתגשם מול עיניך. אני מאוד מקווה שיהיה פתח לחיבור, שיבואו עוד שייחים אחרים ועוד רבנים אחרים, ועל בסיס התנ"ך נוכל באמת להמשיך לדבר וליצור קשרים שיביאו שלום ולא מלחמה.